שקט. אנחנו נמצאים פה בנוף אילות, זה המתחם מגורים של הפליטים שעובדים ברשת פתאל. אנחנו הגענו לכאן לעשות את הפעילות. נתנו למבצע הזה את השם, את הכותרת, הכנסת אורחים. הגיעה לכאן אסופה של פליטים שעברו אחד, שניים, כל אחד פה הכיר מקסימום שניים, שלושה אנשים. השיעורי עברית הם למדו להכיר אחד את השני, הם למדו לשחק אחד עם השני, למדו לדבר אחד עם השני, ונוצר הקשר הראשון. העיקר הוא המפגש איתם, הוא השיחה בעברית. למשל כל נושא העבודה שעלה בכל השיעורים האחרונים, שפשוט דיברנו איתם על עבודה ועל חופש ועל זכויות ועל הבוס שלהם. פשוט הבנתי שפחות משנה אם אתה יודע בדיוק מה הגופים שצריך עכשיו ללמד בסדר הנכון, פשוט לדבר איתם. המורים טובים? טוב, מיון. חלק טובים, חלק פחות. אני, אתה והוא, ומה שגם גרו, יצאן דולת תל בארץ ישראל. לא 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 לא. סוס. סוס. לא נורא. אנחנו באים לעשות פה איזשהו מעשה של הכנסת אורחים, לתת לבני האדם האלה חוויה אנושית חמה אחרי הרבה מאוד זמן. אחרי הרבה מאוד מקומות שהם לא קיבלו את הדבר הזה, לא קיבלו חוויה אנושית. תשלח לי שקט בקופסה מארץ רחוקה. תשלח לי שקט בקופסה מארץ רחוקה. הילדים הגיעו לכאן אחרי חודשיים אפשר להסתכל על תהליכים חינוכיים שבכלל לא חשבנו עליהם. היו פה ילדים ששתקו, שלא דיברו, רק גמגמו, רק בקולות כאלה, כל מיני עברות. יש לנו ידיים, תגיד ידיים גם. ידיים. והיום הם מדברים, הם צוחקים, הם משחקים עם שאר הילדים. יש פה תופעות שהן מדהימות. המילה דולה, היסודה, מפלסלינה. החוויה הזאת של מדריכים שהיו פה כדי לחבק אותם, כדי לשחק איתם, כדי להתייחס אליהם, זה מדהים. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת. 14 רשת ישראל קלטה את הפליטים מדארפור, מסודן, בכוחותינו ובשיתוף הנוער העובד בהמשך. אז אנחנו נתנו מענה לאורך כל התקופה. במקום שלא היה אף אחד, לא מדינה ואף אחד שלקח אחריות, אנחנו לקחנו אחריות על אותם עובדים שילדיהם איתנו וגם הם איתנו. לנו יש פלאפל, פלאפל, ואבא מתנה, לאמא גם מנה, נשמה. שהפחדים שקיימים לאנשים ייעלמו וישתלבו בחברה כמו כל אזרח. מה אני רק בן אדם? מה אני רק בן אדם? אני חי ועובד כמו כולם, ורואה עתיד וחושב תמיד שהכוונה נותנת אמונה. לא מבין מה קורה וחושב, מי שומע את מה שבלב, ורואה עתיד
וחושב תמיד שהכוונה נותנת אמונה, ורואה עתיד וחושב תמיד שהכוונה נותנת אמונה. ואם רק נסתכל, אם לא ניבהל, ונראה לעולם שביחד כולם, אז יחד, כן ללכת יחד, כן ללכת יחד אל האור. יחד, זה הזמן שיחד, ואיתך ביחד לאור. אין לי פחד ויש לי תחושה שהדרך תהיה לי קשה. אני רואה עתיד, אני חושב תמיד שהכוונה נותנת אמונה. אני רואה עתיד, אני חושב תמיד שהכוונה נותנת אמונה. ואם רק נסתכל, אם לא ניבהל, ונראה לעולם שביחד כולם, אז יחד, כן כולם ביחד, כן ללכת יחד אל האור. חנה, אני מבקשת, תשמרי את זה טוב טוב ואל תתלכלכי. טוב, בסדר, אני אלך להסתובב עם השמלה החדשה שלי, יש לי שמלה חדשה. זה בסופו של דבר, אם כל הדברים מסביב, בן אדם צריך לבחור בתקווה, ביכולת שלו ובעצמו להשפיע ולשנות את המציאות.